בנקבה זה הופך להיות בנט. רק בעברית הנון נופלת. אז מבן, במקום בנט כמו בערבית, יש לנו בת. אותו דבר באמן. אמן היה אמור להיות אמנט. אלא שהנון גם כן נופלת בעברית וזה הופך להיות אמת. זאת אומרת שיש לנו כאן בעצם מהבן בנט שזה בת. אמן, אמנט שזה אמת. כלומר האומן הוא מגלה את האמת המקורית, מאמת אותה ומביא אותה למציאות גשמית על ידי ציור או הקרנה על מקור. כלומר הכל בא ממצרים. כאן המי זה הזהות הפנימית שאנחנו אמורים למצוא אותה. היא בדרך כלל בגלויות, כמו שראינו בארבע הגלויות. תמיד המי מסתתרת שם, הזהות שלי, מי אני, היא במיצר, ואני צריך להוציא אותה. ולכן אומרים חכמים שמי זה 40 ו10, 50 פעמים נזכרה יציאת מצרים בתורה. הספרו במחשב, תראו שיש 50 פעמים יציאת מצרים. מה זה אומר? שכל העניין הזה באופן הרבה יותר עמוק זה לא רק לצאת ממקום למקום, אלא להוציא את הניצוץ הקדוש שגנוז, שנסתר, ולהביא אותו לפועל. לענייננו זה ההגעה לארץ ישראל. כלומר, להוריד את הדברים מהשמימיות שלהם ולהביא אותם אל הגשמיות הארצית. וזה בעצם סוד היהדות. הפך מכל הדתות, שכדי להיות רוחני צריך לברוח מהחומר, להפך, ביהדות, וזה מה שגם מקרב אותי לאומנות, זה שאנחנו צריכים להביא את העליון להתגלות כאן בתחתון. בדיוק הפוך. לא בורחים מהחומר, אלא מגלים את הרוח שבתוך החומר. ולכן, הפסוק היחידי שמביא הרמב"ם כעובדה, כמקור לגאולה, בהלכות מלכים, הוא, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך, ייקחך ויביאך אל הארץ. מה זה בשביל הרמב"ם גאולה? להביא את מי שנידח בשמיים, להחזיר אותו ארצה. הרי הפסוק לא מובן, היה צריך להגיד אם יהיה נידחך בקצה העולם. מה זה בקצה השמיים? כנראה שיש אנשים רוחניים, שהרוחניות שלהם כל כך רוחנית, שהם שכחו פשוט את העיקר, שהרוחני הזה צריך לחזור לארץ, והביאך אל הארץ. תחזור לארץ. אם אתה רק סולם שראשו מגיע השמיימה, אבל אין רגליך בארץ, מוצב ארצה, זה לא יהדות. משהו אחר. לכן, לאמן, מלשון אמונה, זה לגלות יותר. לגלות יותר את התוכן. וזה העניין של האומן. כמובן שיש הבדל בין האומנות שלו לבין האומנות שלנו. כשאני מסיים ציור, למרות שנתתי את כל מה שיכולתי בתוך הציור, אני קצת נבדל מהציור. הוא ממשיך להחיות את הציור שלו, את הצורה שלו. כן, רבה אמונתך, אתה מאמן, אתה ממשיך לזרום בעולם, וזה בעצם דרך צינור שנקרא עם ישראל. זה מביא אותנו למדרגה אחרת, שאין כאן מקום להעריך בעניין המצוות. מה זה מצוות? אין לנו מצוות. המצוות הן לא שלנו. אנחנו אומרים את זה, רק לא שומעים. אשר קידשנו במצוותיו. אין לי מצוות בכלל. זה המצוות שלו שאני מקיים כדי שהוא יופיע דרכי, דרך הקיום שלי כאן בעולם הזה. אז מה זה מצווה? כשאתה שואל מישהו ברחוב מה זה מצווה, הוא אומר לך ציווי. זה לא נכון. הרי כתוב אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו. אם אתה אומר פעמיים, זה לא אותו דבר. אז מה זה מצווה? אומרים חכמי הסוד מלשון צוות. זאת אומרת שאני עובד איתו כצוות. הוא המקור ואני המגלה את המקור כעם ישראל כאן בעולם הזה. לדעתי, כדי להיות אומן אמיתי צריך להיות יהודי. למה? כי אנחנו ממש בצל אל. זה הבניין של בצל אל.
הרי כל האומנות זה אור וצל. אור וצל נותנים נפח. כשאין אור וצל הכל שטוח. לכן צריך לדעת להיות שאנחנו בצל, ואנחנו בצל של מי? של האור. רק כשאתה בצל, אז הגוונים מתחילים להיראות. אם יש אור גדול מדי על האומנות, אתה לא רואה כלום. דווקא כשאתה ממעט באור, אתה רואה יותר את הצללים, אתה יותר רואה את הגוונים, את הניואנסים שבתוך